Perek Lamed Dalet. וידבר אדוני אל משה לאמור, צו את בני ישראל ואמרת עליהם, כי אתם באים אל הארץ כנען, זאת הארץ אשר תיפול לכם בנחלה, ארץ כנען לגבולותיה. והיה לכם פאת נגב ממדבר צין על ידי אדום, והיה לכם גבול נגב מקצה ים המלח קדמה, ונסב לכם הגבול מנגב למעלה עקרבים ועבר צינה, והיו תוצאותיו מנגב לקדש ברנע. ויצא חצר אדר ועבר עצמונה, ונסב הגבול מעצמון נחלה מצרים, והיו תוצאותיו הימה וגבול ים, והיה לכם הים הגדול וגבול, זה יהיה לכם גבול ים, וזה יהיה לכם גבול צפון. מן הים הגדול תטעו לכם הור ההר, מהור ההר תטעו לבו חמת, והיו תוצאות הגבול צדדה. ויצא הגבול זפרונה, והיו תוצאותיו חצר עינן, זה יהיה לכם גבול צפון. והתאוויתם לכם לגבול קדמה, מחצר עינן שפעמה. וירד הגבול משפעם הריבלה, מקדם לעין, וירד הגבול ומחה על כתף ים כנרת קדמה. וירד הגבול הירדנה, והיו תוצאותיו ים המלח, זאת תהיה לכם הארץ לגבולותיה סביב. ויצב משה את בני ישראל לאמור, זאת הארץ אשר תתנחלו אותה בגורל, אשר ציווה אדוני לתת לתשעת המטות וחצי המטה, כי לקחו מטה בני הראובני לבית אבותם, ומטה בני הגדי לבית אבותם, וחצי מטה מנשה לקחו נחלתם. שני המטות וחצי המטה לקחו נחלתם, מעבר לירדן ירחו, קדמה מזרחה. וידבר אדוני אל משה לאמור, אלה שמות האנשים אשר ינחלו לכם את הארץ, אלעזר הכהן ויהושע בן נון, ונשיא אחד נשיא אחד ממטה, תיקחו לנחול את הארץ. ואלה שמות האנשים למטה יהודה, כלב בן יפונה, ולמטה בני שמעון, שמואל בן עמיהוד, למטה בנימין, אלידד בן כסלון, ולמטה בני דן, נשיא בוקי בן יוגלי, לבני יוסף, למטה בני מנשה, נשיא חניאל בן אפוד, ולמטה בני אפרים, נשיא כמואל בן שפטן, ולמטה בני זבולון, נשיא אליצפן בן פרנח, ולמטה בני יששכר, נשיא פלטיאל בן עזן, ולמטה בני אשר, נשיא אחיהוד בן שלומי, ולמטה בני נפתלי, נשיא פדהאל בן עמיהוד. אלה אשר ציווה אדוני לנחל את בני ישראל בארץ כנען.